טוב, אז הנה אנחנו כאן בחדר של מיקי שוב פעם לאחר מקרה השריפה הקודם. גיא חושב לעצמו, צילמתי את זה אחי, גיא אתה דפוק, איזה ריח הכי מסריע. אני רק רוצה, יו אחי, אני רק רוצה לציין שזה לא היה בתכנון, זה תוספת קטנה של גיא, אין לי אמת פה מצחוק. ומיקי, אני לא אחראי על כל דבר שקורה בחדר בעקבות המהלך הבא. איפה הכביש? איפה הכביש? רצינו לשרוף הכביש. יו, פתאום אתה מקלה אותו על הצוואר של מיקי. הוא קלט פעמים, טוב, אז זהו. טוב, רק שרפת את השיער שלך, הסתם.